שלום, אני עירית גיל לב, גיל שלי, לב של בן הזוג שלי. אני עובדת סוציאלית קלינית, אני מטפלת הרבה שנים, והמון פעמים שואלים אותי, איך אני יכול לדעת שהגעתי למטפל הנכון, או איך בוחרים מטפל? השאלה הזאת היא מורכבת, היא לא פשוטה, משום שבתוך חדר הטיפול בן אדם מאוד חושף את עצמו. אני חושבת שהבדיקה של המטפל על ידי המטופל היא מאוד חשובה. אחרי שקיבלת המלצות לאיזה מטפל כדאי לך ללכת, מאוד חשוב שתיפגש איתו ותראה איך אתה מרגיש. ההרגשה הדומיננטית של דעתי צריכה להיות למטופל שיושב בחדר הטיפול, היא הרגשה של ביטחון, שיש לך על מי לסמוך. בדרך כלל את מקצוע הטיפול אומנם לומדים באוניברסיטה ומשקיעים הרבה שנים בלמידה הזאת, אבל בסופו של דבר הניסיון של המטפל והדרך שבה הוא לומד, יודע ליצור קשר עם המטופל, ותחושת הביטחון שהמטופל חש בתוך חדר הטיפול, היא זו שתקבע את מידת ההצלחה של הטיפול. במחקר הרבה פעמים בדקו את הדברים האלה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. במחקר הסתבר שמה שהכי קובע את ההצלחה של הטיפול זה מידת האכפתיות שהמטופל חש שיש למטפל כלפיו. את הדבר הזה לא לומדים באוניברסיטה, ואת הדבר הזה מפתחים מתוך הרבה שנים של ניסיון וגם מתוך אישיותו של המטפל. בכל מקרה, אתה צריך להרגיש מאוד בטוח ונוח בתוך חדר הטיפול.